של... שלום יוטיוב, איתכם איזה קשור, והיום אני רוצה להראות לכם טופ 5 סרברים למיינקראפט, ואת כל השרתים אני אשאיר בתיאור. אז הנה, תיכנסו לערוץ הזה, אלכס גיימינג, הוא עוד מעט תשנה את השם של הערוץ. הוא מאוד טוב, ואנחנו עכשיו מצלמים עם חבר שהוא ממליץ אינטרואים מאוד טובים. אז השרת הראשון, זה השרת הזה, די מעדיף אותו. יש פה הרבה יש פה קצת מיני גיימים אבל מאוד טובים, ועם הנה IP מי שרוצה סתם לראות. אז בוא נעבור לשרת הבא. השרת הבא זה שרת עם רובים, mdplay.c. שרת מאוד טוב עם רובים וגם עם מיני גיימים, ויש לכם שם טקסטורה, מעולם נותן לכם השרת הזה. אז יאללה, בואו נמשיך בשרת הבא. השרת הבא זה השרת הזה, יש בו סקיילורס, הרבה מיני גיימים. אז הנה ה-IP שלו, ואני אשים גם בציור הסרטון. ואז השרת הבא שלנו להיום זה השרת הזה, הנה ה-IP שלו 151.80.108.2. הנה איך השרת בעצמו נראה. אז בואו נעבור לשרת האחרון שלנו להיום. זה היה די מהר. השרת הבא זה השרת הזה, הוא מאוד יפה, אולי יש בו, שכחתי, אבל זה שרת מאוד טוב. הנה ה-IP שלו, זה שיר בציור הערוץ. אז יאללה, תנס, אז ביי יוטיוב. היה איתכם היום אלכס הגצ'וב, ביי. אל תשכחו לתת סאב ולייק לסרטון הזה. אז יאללה, ביי.